הסבר על הכניסה לאפליקציה החדשה לניהול המשמרות בהתנדבות במלונות ובמיקומים של מפוני הדרום. אנחנו נכנסים לאפליקציה, ללינק. כאן אנחנו ממלאים את הפרטים שלנו, שם פרטי, שם משפחה, טלפון, המקצוע שלנו, כל אחד יכול למלות מה שהוא רוצה, אפילו כמה מקצועות. שולחים לאישור. בזמן הזה אצלנו במערכת אנחנו נאשר את זה ותגיעו לשלב הבא. אחרי שאישרנו תקבלו במערכת הודעה שמבקשת מכם להוריד את האפליקציה. התקנה. פתחנו את האפליקציה. אנחנו מתחברים לארגון, מכניסים שוב את הטלפון שלנו כדי להפעיל את היוזר. מחכים לקבל את הקוד האישי שלנו. בשלב הזה לא חייבים למלות שום דבר. לוחצים על המשך ואנחנו יכולים להתחיל לעבוד.